עין חוקרת, כתבת החקיר, אובססיה בלתי ניתנת לשליטה או בחירה זדונית של אדם קר וחסר רחמים. סיפורו של המעליב מחולון. הוא העליב אותי, הוא פגע בי, עולה לאוטובוס ושילם, ואז הוא אמר לי שאני סתם חרואת. למה הוא עשה את זה? מאיפה הוא יודע שאני חרואת? הוא לא בדק, הוא לא כלום. אני לא חרואת בכלל. אני לא יודע. כשזה קורה לי, אני כאילו מתנתק מעצמי. זה מין דחף כזה. איזה מין דברים אמרת? אמרתי פעם למישהי חרא. טוב, לקחתי את הכלב שלי לטיול ברחוב קוגל בחולון, ופתאום, כאילו משום מקום הוא הופיע, ותעליב אותו. פשוט תעליב אותו. עמנואל שץ, שם בדוי, ידוע בכינויו המעליב מחולון, נולד בבת ים ובגיל עבר עם הוריו לחולון. אביו המובטל זכריה לוי, שם בדוי, מוצא עבודה כמציל במקווה העירוני, אמו איזמרלדה מרקוס, שם בדוי. לא השתלבתי בנוף החולוני, כל הזמן הרגשתי בת ים, אני חושב שבגלל זה דרדרתי להעלבות. תראה, הוא נכנס אליי לחנות ואמר לי, תן לי שני לבן חתיכת חרא. ואני בכלל חנות אלקטרוניקה, אז לא נעלבתי, אבל זה מעליב מאוד. צוות הסילום שלנו הסתתר בתוך וספה, שם בדוי, וקל הצילומים מסתרים של המעליב בפעולה. לא דבר איתה, סליחה. מה אתה רוצה ממני? התפויה. לא. התפויה ואיכסה. לא. תפו עלייך ועל כל הצורה המכורה שלך. נה, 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 המעליב נשפט ונידון לחצי שנת שירות במוסד לעברי צבאים. כיום הוא בריא ומתפקד. הוא לומד כתיבה בהתכתבות באוניברסיטה הפתוחה ובתהליך של חזרה בתשובה ועומד להתחתן. תראה, אני שילמתי את חובי לחברה ואני חושב שהחיים צריכים להימשך. מה תוכניותיך לעתיד? מה אכפת לך, דגנרט? מה זה העסק של האמא שלך? מוחרר, כפס, דגנרט, טמבל, דביל. אמא שלך הולכת על פרוטזה. ובשבוע הבא, בעין חוקרת נביא את סיפורו העגום של המדבר בסמך והיורד נתפרנס. Yeah.